בחזרה למתיחות הביטחונית בדרום, התושבים בנתיב העשרה רגילים כבר לסבבי לחימה ואיומי מנהרות טרור מעזה. צהל תגבר את כוחותיו ביישוב, התושבים מוטרדים, אבל כרגיל שומרים על שגרת חיים. יורם כהן היה שם היום. נתיב העשרה, מאות מטרים בודדים בלבד, מגבול עזה סמוך למחסום ארז. מושב שחווה מתיחות ואיומים בכל פעם שיש אירועים חריגים בעזה. אנחנו נוגעים, תכף ניגע בחומה, שזה הגבול בעצם בינינו למדינת חמאס. שייקה שקט, חקלאי מוותיקי נתיב העשרה, מגדל עגבניות שרי מיוחדות. תראה איזה יופי. הנה הגדר, ואתם עובדים פה כאילו רגיל. עובדים, אין לנו ברירה, חייבים לעבוד, חייבים להתפרנס. עובד ממש כן. על הגדר, לא מפחיד? לא, לא מתרגשים מהם. כן? התיאורטית אבל יכולה להיות פה מנהרה, יכולים לצאת לכם פה מלמטה, בתוך החממה. לא מתרגשים מהעכברים, קצת רע על עכברים והכל בסדר. שייקה אינו מוטרד כל כך מהאיומים של הג'יהאד האיסלאמי ומהכוננות שעולתה בעוטף עזה מאז פוצץ צהל את מנהרת הג'יהאד. החומה למעשה זה קו הגבול שלנו. מצד שני, אם אני זורק אבן... זה עזה? זה עזה, זה חמאס, כן, בהחלט. ופה מתוכנן שיעבור המכשול התת-קרקעי בעתיד. צהל הציב בנתיב העשרה טנקים, הכוחות ערוכים לקדם ניסיון של פעולת נקמה של הג'יהאד האיסלאמי. אנחנו תמיד בכוננות כזאת או אחרת. הנה הגבול פה, ממש מעבר ל... אני גר על יד הגבול. נדמה שסוזי משקפת היטב את מה שחושבים רוב גדול של התושבים בעוטף עזה. אני חיה פה בארץ, כי אני חושבת שכל אחד צריך לגור פה בארץ. כל יהודי. ואנחנו, כן, ואנחנו גרים פה, כי זה מדינה. מגבעה שולטת בנתיב העשרה אפשר לראות בבירור עד כמה קרוב הגבול לבתים ביישוב. זה למעשה בית להיה, יושב שם חמאס, יש שם העמדות שלהם, צלפים וכל מה שקשור בזה. זאת אומרת, תיאורטית צלף עכשיו יכול לראות עלינו פה. למה תיאורטית? מעשית יכול ברגע הזה להוריד אותנו. מהתצפית רואים גם את המשך העבודות על הקמת מכשול המנהרות שמבצעת מערכת הביטחון בלא הפסקה גם בעיצומה של המתיחות. בצוק איתן נחשפה מנהרה של 2.5 קילומטר. תיאורטית יכול להיות שיש מנהרה שיכולה לצאת פה גם, נכון? למה תיאורטית? אני משוכנע שהיא קיימת, לא אחת. והמכשול אמור למנוע את זה. אני מקווה כך, לכן אני אומר זה מסלול התנגשות ודאי עם החמאס. התושבים בעוטף עזה רגילים אפוא לאיומים ולהגברת הכוננות, הם מקווים שגם הפעם זה יחלוף בלא עוד סבב של אימות אלים בעזה.